מה קורה? ידיד, מה קורה? בסדר, מה נשמע? בסדר, פתחו את הגן? פתחו את הגן חלקית. מה זה אומר שפתחו את הגן חלקית? זה אומר שצריך לאסוף אותה מוקדם היום, כי לא יהיה צוות מהצהריים. זה מבאס. כן. איזה קטע, זה כאילו משהו שאנחנו חתמנו עליו בחוזה, כי כאילו מה אין זאת אומרת? אופציות אחרות, שאם אם, יש יום שאין בו צוות, כאילו, אז אין גן וזהו. לגיטימי בסופו של דבר, זה גן פרטי. היי גדעון, כן, היי דקלה. היי, מה קורה? אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. לא, מה העניינים? בסדר. בסדר גמור, מה נשמע? היה קר. לא מספיק, לא מספיק, צריך יותר. גדעון, שימי לב, הוא עם קצר, כן? שיהיה ברור. אנחנו עכשיו ב-16 מעלות, וזה כמעט הטמפרטורה האופטימלית לגדעון. לא, גדעון בברלין עם 4 מעלות, היה עם חולצה קצרה, שמח עד עמקי נשמתו, אני הייתי וואו. קורבל ואדום. אז ודי קודם כל אני מסכן. מאוד אוהבת חורף והכל, אני פשוט היום אצל הבת שלי בתל אביב, אה, והדירה פה מאוד נעימה והכל, אבל כאילו פתאום נהיה לי קר מלשבת ככה, אז אצלנו בבית יש עצים, אז אף פעם כן. אני לא צריכה איזה משהו חם עליי. אני אז, זוכר את המעבר שלי מירושלים לתל אביב, שכאילו אמרתי, טוב, אני עובר למקום חם, ואז גיליתי בחורף שכאילו הרצפה קרה, בירושלים הרצפה לא הייתה קרה, כי יש הסקות בכל מקום. נכון. פתאום קר לך בתוך הבית, לא הבנתי איך זה יכול להיות. בסדר, מאז פיתחת אור יותר... כן, לגמרי. טוב, אז רגע, איריס, אנחנו למה מקליטים את מורדון? זה גם מחכים בשביל לעוד אפרת. מישהו? איריס איריס תעלה? לדעתי, איריס כנראה לא תעלה. אוקיי. היא אמרה לי שאתמול אחרי 13 שעות אנחנו שברנו אותה והיא הולכת לכושר. זה כן, אחלה, היא תחת עומסים מאוד גדולים. כן. אוקיי, אז אפשר זה? נתחיל. כן, אפשר להתחיל, אנחנו מקליטים את זה, אנחנו נעביר גם את ההקלטה לאפרת, לבקשתה של דקלה, אפרת לא יכלה לעלות מהרגע להרגע. אמ, ועופר אמור לעלות? לא, לא נראה לי. דיון פדגוגי, טוב, בסדר, לא... אין בעיה, אין בעיה. אז רגע, בסדר, אני משלימה פה איזה משהו שקשור בהיום. אוקיי, יש דברים שאתם רוצים להעלות? תראה, עצרנו פשוט באמצע אתמול, בשבוע שעבר. אפשר להמשיך מאותה נקודה, אבל אני כן אחלוק כמה תהיות שהיו, גדעון, אתמול בפגישה עם הכותבות, בעיקר בעקבות כל מיני דברים שעלו. הדבר הראשון זה רגע היחס שלנו לסרטונים, של לנסות להבין איפה אנחנו חושבים שבאמת יש להם ערך ואיפה אין להם ערך, כי כגימיק הם לא באמת עובדים. אם הם מדלגים על הסרטוני אמילי, אז צריך רגע לחשוב על העניין הזה. ויכול להיות שפשוט צריך להיכנס לתוך הסרטונים אחרת. צריך לנסות רגע להבין את היחס שלנו מבעיה להבניה, ברמת הקישור לתחומי דעת, ולראות אם אולי כי שם זה לא המקום הנכון לשים קישור לתחומי דעת. ולנסות להבין מה הקישור שלנו לתחומי הדעת. כלומר, איפה אנחנו כן רוצים לעשות את האדפטיביות לא בנושא. לדעת, תחומי העניין. תחומי העניין, סליחה, נכון, נכון. תחומי העניין. אז אלה 3 דברים שעלו, ואני חושב שהם משפיעים מאוד ברמת המבנה של היחידות. אה, כן, כן, סליחה, גיל. לא, לא, הכל בסדר. אחד, צריך נורא להיזהר מלהגיד דברים גורפים. יש ילדים שנכנסים לוידאו, יש ילדים שלא נכנסים לוידאו, יש ילדים שמרוויחים מהוידאו, יש ילדים שלא מרוויחים מהוידאו. אז אני כאילו קצת, אני חושב שצריך פה להיזהר, וחלק גדול מהדברים הם סוגיות הטמעתיות ולא סוגיות של תוכן. ילדים לא נכנסים לוידאו, זה לא אומר שלא עושים וידאו, אלא שמבינים איך עוזרים לילדים להיכנס לוידאו, זה בדיוק מה בעיקר איך... שאמרתי. יכול להיות שאנחנו לא מתווכים את זה נכון.
לא, זה כלומר, נכון אנחנו לא, גם, לא תפ... זה נכון, אבל התוכן צריך, מכיוון שאנחנו לא נהיה בבתי הספר לעד, ובשנה הבאה יכול להיות שחלק מבתי הספר ייכנסו לתוכנית ואפילו לא יהיה להם ליווי משמעותי, אז התוכן צריך לדבר את עצמו. התוכן צריך בעצם להיות גם המטמיע. מה זה אומר? שאם חשוב שילדים יראו סרטון כזה, אז בסוף הסרטון תהיה שאלה על הסרטון, או באמצע הסרטון תהיה שאלה, מהמם, על מנת שהם... זאת כן, אומרת, משהו בסרטון הזה, כאילו כן, יחייב אותי לראות אותו, כאילו כדי נכון, להתקדם הלאה. בסדר? לגמרי. זה דבר אחד, שוב, אבל ואם זה לא חשוב, אז יכול להיות שבאמת אפשר בלעדיו, בסדר? כאילו יש משהו באינטראקציה של התוכן עם הלומד, שאנחנו חייבים לנתק אותו מאיך זה נראה בכיתה, כי לא תהיה לנו שליטה על איך זה ייראה בכיתה, ועד שתיכנס תרבות הלמידה העצמאית, שאגב יש תלמידים שעושים את זה באופן קסום, לגמרי, מדהים, יש תלמידים שעושים את זה באופן מדהים, איך הם נכנסים, נכון, וחשוב להם שגם אם הם טעו אז להבין במה הם טעו, והם חוזרים לשאלה ועוד פעם איזה מקסים. זה לא רוב התלמידים. רוב התלמידים אם הם טועים, הם כאילו יש איזה דילוג כזה של הם רוצים להגיע לסוף, ואין את התרבות כן, הבנה הזאת שאין לאירוע הזה סוף. זה נגמר מתי שאתה עייף, מתי שאתה רוצה הפסקה, מהמם, מתי ש... בסדר? או זה לא נגמר, זה כאילו, אתה עושה הפסקה בזה, אבל הלמידה היא כל הזמן קורית. וגם אין כן, תרבות עדיין אני מבין שמה שאני לומד עכשיו זה מה שאני לומד. המורה אחר כך לא חוזר על הכל בכיתה, ושמה שיש לי בתוכן זה כל עולמי מבחינת הדעת שאני רוכש כאן. כן, זה כולל ללמוד מתוך משוב, ולכן המשוב, למרות שהיום ילדים מדלגים עליו ולא מתייחסים אליו, בלונגרן הוא יהיה קריטי בעיניי. נכון. זה בעצם המבחן, יש- בעצם ששקפים להם שתקשיבו, אתם לא תדעו את זה, אתם לא תדעו לפתור את המבחן, כלומר זה... אז אני, כרגע עוד לא עושים את ההקשרים היותר מדי ברורים האלה. כן, לא, בסדר, זה אנחנו מבינים שקדימה אנחנו צריכים לעשות את זה. אגב, אני לא חלילה עודף, רגע, שנייה, נמרוד. אז רגע, אני עכשיו רוצה רגע לקחת את זה למקומות אופרטיביים, שנספיק כמה שיותר. אז יש שני דברים שאמרנו פה, שנראים לי חשובים. אחד, זה שווידאוים צריכים לכלול שאלה באמצע ושאלה בסוף. דיברנו על זה בפרוטוטייפים ראשוניים, וצריך עכשיו לחזור לזה ולהפוך את זה למשהו סטנדרט, גם במדעים. וגם אני אגיד אבל שיכול להיות שהרגע שלפני השאלה פשוט צריך להיות קצר, וגם הרגע שאחרי השאלה צריך להיות קצר ולא מאוד כאילו כן, ארוך. השאלה בעיקר נועדה להגביר דריכות, זה לא אירוע הערכה דרמטי נכון. או מסובך, אלא פשוט להיות ערוך, גדעון, רגע וזה המטרה מחשבה בעצם. לגבי זה. אם לא נילי, היי, מה קורה? אהלן. אם לא נכנסתי לסרטון, אני בעצם לא יודעת שאני צריכה לפתור בו שאלה. אבל אז את לא יכולה להמשיך, כאילו אומרים לך כן, כאילו לא, לא ענית אז זה על הדבר, השאלה. לא, לא, בדיוק, אז אז זה יש הדבר לי הבא, הצעה, שנייה, לא, רגע, שנייה, זה הדבר הבא שרציתי להגיד מקודם כבר, ולכן גם עצרתי את נמרוד, כי אין מספיק טקסטים של תיווך. מה קורה עכשיו, מה הדבר הבא, מה המשמעות של הדבר הזה, לזה אתה חייב להיכנס, יהיה שאלה בסוף, עכשיו יש לך כמה עשרות שאלות להתמודד איתם, וזה משתנה מי לא לומד, לא לומד, תירגע, תיכנס, כאילו פשוט לתווך תוכן ללומד, שאני בכנות חשבתי שזה אמור להיות הבוט, ואני עדיין חושב שזה אמור להיות הבוט, כי זה התפקיד שלו, אבל אם זה לא הבוט, מסיבות כאלה ואחרות, כי אני לא רואה את הבוט עושה את זה, ולא תמיד יש בוט, אז זה עלינו, ונראה לי שאנחנו צריכים באופן קבוע, להיות קריינית הרצף, ולהכניס טקסטים מתווכים לפני ואחרי פעימות למידה כאלה ואחרות, כדי שהילד יבין מה קורה עכשיו. כי הילד נמצא באי ודאות. כמה עוד יש לי, כמה נשאר, מתי זה נגמר, מה, כאילו, לא מדברים איתו ולא מסבירים לו מה קורה. ואז הוא במצוקה שהיא לא מצוקה של תוכן, אלא מצוקה של עמימות. ומצד אז, שני, אובר מהמם, הסברים זה גם אירוע קשה, כאילו גם ככה אירוע הקריאה בתוך התהליך כן, הזה הוא הרבה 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 יותר גבוה ממה שקורה בכיתה רגילה כשמורה מדבר. נכון. צריכים לקחת אבל את זה הסברים נורא קצרים, אני חושב. 2-3 כן, של שורות, משפט. עכשיו יש, כן.
אבל אם הבוט לא נותן את זה, ויכול להיות שדקלה צריך להתייעץ פה עם שאר הצוות שלכם, כן, מי, זה מי, משהו מי, מי, שאני... כן, כאילו, אני במקור לא חשבתי שזה אנחנו. לא, זה אה, מדובר כמעט כל יום בשיחת סיכום, הסיפור הזה של תיווך התיהלוך, בסדר? כן, גם כאילו אתמול, כן, להבין כאילו כמה עוד יש לי, זה כל הזמן, כן, בסדר? כן, ובכלל, מה קורה עכשיו? כאילו, כמה עוד יש לי זה דוגמה מתוך, מה נכון. קורה? לאן הגעתי? מה מצפים ממני? מה אני אמור לעשות היום? אה, גדעון, אז צריך לקבל החלטה, כן, סליחה נמרוד. אני רק רוצה לחזק ולהגיד שכמה עוד יש לי, עם המערכת אדפטיבית, אנחנו לא יכולים לתווך את הנקודה הספציפית הזאת. אנחנו לא, זה יכולים לתת ברור. הערכה, יכולים לתת הערכה. אתה עומד להתמודד עם X בין 20 ל-30 תרגילים, זה תלוי באיך יהיה לך, זה צפוי לקחת כמה זמן, אתה יכול לעשות הפסקות באמצע, כאילו, אני רוצה להגיד כאלה. משהו, זה מזכיר לי, אולי נילי רצתה עוד להשלים משהו, כן, נילי רצתה להשלים האמת שכן. רעיון. האמת שכן, רציתי להציע בהקשר הזה של הסרטון, שדווקא השאלה יכולה להיות בסוף הסרטון. כן, כן, כלומר, זה מה שמדובר לי. לא, או באמצע או לא בסוף. קשורה אליו, כאילו לא באמצע שלו או בסוף שלו, אה, אלא אחריו כאילו אבל שאלה תלויה בו. מיד אחריו. ואז אם לא ראיתי את הסרט, א', אני חושבת שזה עובד יותר טוב, אלא אם אני, לפחות מניסיוננו בקורס אופנועים, זה פשוט עובד, זה לא תמיד נראה מעולה, ההכנסות האלה של סרט, של זה, אולי נכון. יש כבר דברים כן, שאני לא מכירה, אבל בכל מקרה יכול להיות שזה, ואז אני גם, א', הוא לא יכול, הוא חייב לחזור לסרטון אם הוא לא עבר עליו, ואז, והשאלה היא ספציפית על הסרטון, כלומר. כן. ואז אני כאילו, הוא לא יכול לפספס את זה, כי אם יש סרטון והוא לא ענה על השאלה, הוא יכול, איכשהו זה יכול להתפספס. וב' אני גם קצת מייצרת לו איזה פומו כזה, של כאילו היה פה חומר, שכאילו את מייצרת אצלו איזושהי הבנה של כאילו יש פה חומר שאתה אמור להבין ולדעת. ואז כן, אני בעצם שואלת אותו על זה בסוף, במנותק מהסרטון, כלומר מיד אחריו, לא בתוך הסרטון כן. טכני. סתם. אפשר, עדיין צריך לתקשר לו את זה לפני שהסרטון מתחיל, כן. אבל זה גם יכול להיות אחרי. עוד נקודה שעלתה אתמול דקלה, שהיא עוד פעם, היא כל הזמן מעסיקה אותנו ברקע, אבל אתמול זה התחבר לי יותר, בעצם הם לא בוחרים בין סרטון לבין לומדה, אין להם את הצומת הזה, שזה היה המטרה למה עשינו סרטון ולומדה. אז ברוב המקרים הם עושים רק את הסרטון ובעצם הם אפילו לא יודעים שיש לומדה או היא לא מופיעה להם. בעמית משום מה הם עשו גם וגם, שזה גם קצת מעיק, כרגע סיימתי סרטון ועכשיו אני עושה על אותו תוכן לומדה. משהו פה גם קצת מבולגן בתכנון התהליך, וגם גדעון, כואב הלב, כאילו, אני כן. יכול רק רוצה לדייק שבמטח הם שואלים אותך בהתחלה אם אתה מעדיף ללמוד דרך וידאו או דרך טקסט, ואתה תקוע עם ההחלטה הזו. לא, אבל מהמם. אני שואלת אם באמת, או שואלים, אבל האם בהגדרות שלכם זה לא או-או? אין לנו אפשרות לעשות או... במערכת לא הייתה אפשרות כזאת, לא ברור לי למה בעצם. והייתי מנסה לתקן את זה כמה שיותר מוקדם, כי עולים פידבקים על עצם השימוש בווידאו, על אי השימוש. שוב, לא באופן גורף. יש מקומות שכולם נכנסים לוידאו והכל בסדר, ראיתי את זה בעיניים שבוע שעבר באשדוד, ויש מקומות שבכלל לא. אתמול דיברתי על זה עם הצוות, והם אמרו, כן, מבחינה טכנית, אין אפשרות לאו-או. לא רציתי לפתוח את זה שם בפגישה עם 15 איש, אבל כן. למה בעצם שלא תהיה אפשרות לאו-או? זו הייתה גם הבקשה של ליאת. אם הוא לא רוצה ללמוד ככה, שילמד אחרת. משם המקור בכלל של... הרעיון המקורי לעשות לומדה לכל וידאו היה של ליאת, וזה רעיון מעולה. ואנחנו כן. צריכים לשמור עליו. כי אני ממש יכול להבין שיש העדפות כאלה וכאלה, וממש חשוב שיהיה גם וגם. אבל אנחנו כאילו כואב הלב. אנחנו כן. עושים כל דבר פעמיים, ואף אחד לא צורך את זה כמו שתכננו. נכון. אני רוצה להעלות גם עוד איזושהי סוגיה, כתבתי לי את זה כמובן, להעלות את זה מול ליאת ואלעד. עוד סוגיה שאני רוצה להעלות, וראיתי אותה אתמול מאוד חזק בבית ספר בטבעון, שזה בית ספר מאוד, שדוחף מאוד מאוד קדימה את התלמידים שלו, ויש שם הרבה תלמידים חזקים. אז לא משנה שכבר את נושא זוויות הם למדו בכיתה ו' משום מה, אני לא יודעת איך, אבל הם למדו, הם בעצם הרגישו שהמון זמן הם נשארים באותו level, באותה רמה. המון שאלות על אותה רמה. איזו מערכת זו הייתה? סמארט אדי.
אמ, ו, וגם אני, כשאני מסתכלת לפחות, כאילו, אני רואה שיש המון שאלות שהן עוד לא עושות את הקפיצה הזו, בסדר? ואני שואלת את עצמי, כמה פעמים ילד צריך להצליח שאלה בשביל שיקפיצו אותו משמעותית בחומר, מהמם. בסדר? כן, כאילו, שאלה. אז אני יודעת שכאילו האסכולה המתמטית אומרת תעשה שוב ושוב ושוב, כי יש פה פרקטיקה נכון, של, גם נכון. פרקטיקה של טכניקה אלגברית מה שנקרא, וגם פרקטיקה של הבנה, אז זה נכון, אבל, אבל דווקא בדברים היחסית בסיסיים שאנחנו מדברים עליהם, בסדר, נגיד חוצה זווית, זווית כהה וזווית חדה, יש ילדים שבתפיסה שלהם זה נורא מהיר ונורא ברור. כמה פעמים הוא יצטרך לעשות משהו מאותו סוג, עד שהמערכת או אנחנו מראש נגדיר, הילד הזה עשה 3 פעמים, 3 תרגילים נכונים, הוא קופץ והוא קופץ לגובה ממש. אם הוא לא יצליח כן, שם, אם הוא לא יצליח שם, אנחנו נוריד אותו מדרגה אחת, לא עד הסוף, לא שוב לאותה רמה. אנחנו נוריד אותו מדרגה אחת. לא יצליח את זה, נוריד אותו עוד מדרגה. אבל להפך, לתת כאילו דווקא קפיצה משמעותית, כדי שילד שכבר יש לו את זה, לא ירגיש את הבזבוז זמן שהוא מרגיש בכיתה. הרי זה מה שהוא מרגיש כן. בכיתה, כי המורה שוב מסבירה ושוב מסבירה ושוב מסבירה את אותו דבר, הוא הבין פעם ראשונה. אז כאילו, אז לא לייצר לו את אותה חוויית תסכול של כן. זה לא מאתגר אותי. אז השאלה, פה רק צריך לראות איך הפלטפורמה מזהה את הילד, כי הרי יכול להיות לנו, יש פה שני אלמנטים. אחד, שעל פניו יש ילד בדיוק כמו שתיארת, לעומת ילד שסתם ניחש רפרף ושרד את זה נכון, בשלום, נכון. ואז הפלטפורמה צריכה לזהות אותם, אז זה כאילו קצת יותר שאלה לגבי הפלטפורמה. אני בעיקר, ממה שאני ראיתי בינתיים, הרגשתי יותר את הילדים המרפרפים, ולי הייתה תחושה שגם אם הם פותרים נכון, כדאי שהם יפתרו יותר תרגילים, אפילו שהם פותרים נכון. פתרון נכון זה לא סימן שעכשיו אתה עולה במדרגה, כי בדיוק כמו שאמרת, אנחנו צריכים, באנגלית זה נקרא mastery או fluency, כאילו, אתה צריך להיות ממש ממש חלק ושוטף בזה, כאילו, כדי שיהיה לך קל לקבל את המדרגה הבאה. אה, אני לא רואה את זה, אני חייבת להגיד שאני לא רואה בכלל למידה כתהליך ליניארי. בסדר? אני לא חושבת שהוא כזה, אני לא חושבת שהמחשבות שלנו הן מחשבות ליניאריות. אני כן, חושבת שלפעמים בסיטואציות מסוימות ועל גבי אתגרים מסוימים אנחנו קולטים רעיונות שונים. בסדר? אז יכול להיות ש, ש, שה, שאני לא צריכה לייצר, זה לא בניין, אני לא חייבת לייצר את היסודות עד כדי כך יצוקים על מנת לעלות לקומה הראשונה. אני יכולה לעלות לקומה הראשונה, לבדוק את עצמי בתוך הקומה הראשונה, אולי אפילו לעלות לקומה השנייה, ושם אולי לגלות שחסר לי משהו, ואז לעשות איזה בועית של השלמה. כאילו אני חושבת שגם אסוציאטיבית ככה בן אדם חושב, ודווקא האסכולה המתמטית שאומרת תעשה עוד תרגיל כפל ועוד תרגיל כפל ועוד תרגיל כפל ועוד תרגיל כפל, הרבה פעמים היא מייאשת את האנשים בדרך, כאילו לפחות חלק מהאנשים מתייאשים בדרך מהאירוע הזה. וגם קצת עניין של איך מתקשרים מולם את זה, כי אני מנסה לחשוב על הלמידה המסורתית, אני בעיקר עם זיכרונות שלי כהורה, יש חוברת ויש שם איזה 20-30 תרגילים בכיף, נכון. וצריך לפתור את עמוד 105, תרגילים 30 עד 40, ואתה הולך ופותר עוד תרגיל ועוד תרגיל ועוד תרגיל ועוד תרגיל ועוד תרגיל, ואולי אתה צודק, ועדיין אתה צריך לפתור עוד קצת, כי כל תרגיל הוא כאילו... אז לא יודעת, אני כאילו כשאני יושבת עם ילד שלי או עם ילד אחר ועוזרת לו לפתור כזאת כמות של תרגילים, אני אומרת לו תעשה את ב', ט' וי"א, מהמם, ואם הצלחת, גו, כאילו אין, כן, האירוע הזה של לעשות 100 תרגילים מאותו סוג, וגם כן, אתמול ראיתי את זה, המורה גם אמרה, תנו להם לרוץ קדימה, אם הם יודעים משהו, זה כן. שהם כל הזמן באותה רמה, כאילו רח אנג'אי כזה, זה עושה את ההפך, זה עושה את האנטגוניזם לתוך התהליך, במקום להרגיש שאני באיזשהו תהליך של התפתחות. אני חושב כן. שיש פה שני צדדים, דקלה, כי יש לנו מערכת אחת שאני שמעתי שנתנה 100 תרגילים
ואז התלמידים סיימו את כל נכון. הנושא מהר, אז אני חושב שא', וזה מחזיר אותנו לסוגיה מאוד מאוד מוקדמת, של אנחנו לא יודעים מה עומד מאחורי המערכות, כלומר, איך הן חשות את התלמידים. אז כן, סמארט רינג כנראה, אבל אולי אנחנו צריכים להציב את הסטנדרט הראוי, ואולי גם צריך להתייעץ פה גם עם איריס כמומחית תוכן. אני לא יודע, דקלה, אני באימון כושר, לא כל פעם עולים איתי בדרגה. לפעמים אני עושה בדיוק את אותם תרגילים, כמה וכמה פעמים, זה לא 100, אבל לא אחרי 3 תרגילים אני מחליט שזהו, אני מפחד בגלל זה אני שתשתעמם ותהיה אומרת, מתוסכל. אז בגלל זה אני אומרת שזה לילדים שכן, אני שוב אומרת, זה למי שמרגיש, למי שהמערכת מזהה, וגם הוא מרגיש שהוא יכול לעלות ברמה. זה לא כן, לכולם, אני לא אומרת שזה לכולם, אני כן, מסתכלת, יש למעשה לי זה לרובם התבוננות, לא. כן, נכון, אבל למי שכן כן, וזה ההבדל כן, בין הכיתה, לגמרי, לגמרי, כולם לגמרי, באותו זה, כן. זה אני המערכת, אני רוצה, מאמין, תוכל לזהות לאורך זמן, גם לפי ביצועים בפרקים קודמים. כלומר, בדיוק. המערכת לא יכולה על הפרק הראשון להחליט מי הוא ילד מצוין, אבל בפרק הרביעי כבר היו דפוסים, והיא תוכל לזהות את זה. אני רגע מנסה צעד אחורה, מה הסטנדרט? כאילו, מה אנחנו היינו רוצים שבמצב נורמטיבי יהיה כמות תרגילים שילד יפתור? ואולי אם אנחנו לא אומרים את זה רגע בקול רם, אז אנחנו מקשים גם על הפלטפורמות לעצב איזושהי מדיניות סביב זה. אבל כן יש לכם בתוך הרצפים האלה של זה נכון, יש לכם רצפים שאומרים אתה צריך לעבור את כל הרצף הזה כן, כולל 2 שאלות אורייניות בדרך. אין לנו את ההגדרה הזאת, כרגע, כיוון שהמערכת לא יודעת לאכול את ההגדרה הזאת. למה? כלומר, אני ראיתי בקנווה, כן ראיתי שהמסלולים שלכם יש להם רצף, כאילו לא, זה לא רצף, כתוב שם גם בקופסה למעלה, המערכת מכניסה את השאלות ברצף, לא ברצף ולא בסדר, הן פחות או יותר באותה רמת קושי, המערכת תחליט מתי היא מכניסה מה. עכשיו, אני אם רוצה גם... אנחנו יכולים להגדיר המערכת מקבלת מאגר, נכון, והיא מחליטה כמה מהמאגר היא מנצלת עבור הילד לפי ההתנהלות שלו. למעט אה, אססמנט, אין לנו יכולת להגדיר שאלות חובה. הבנתי, אוקיי, אני אז גם אני רוצה להגיד משהו, אבל או בהקשר אפילו כמות של... חובה, כאילו אפילו לא שאלות חובה, כמות חובה. אני תוהה אם אנחנו צריכים עוד פעם להגיד, כסטנדרט אנחנו מצפים עבור תת הנושא הזה, שיתמודדו עם כך וכך תרגילים. אלא אם זיהית ילד מצוין מפרקים קודמים, ואתה יכול להקפיץ אותו יותר מוקדם. אבל כרגע אנחנו באמת, אני גם בתחושה, שרוב הילדים, כי דקלה את מדברת על ילדים שמאוד חשוב להסתכל עליהם כדי לא לאבד אותם, אבל הם לא הרוב. אני בתחושה שרוב הילדים לא פותרים מספיק תרגילים, לפחות ממה שאני ראיתי, ולא מנצלים את המאגר שהכנו. עדי, רצית להגיד משהו? כן, אני רוצה להגיד גם שיכול להיות שיש לזה איזשהו פתרון שהוא כאילו טבעי מבחינה מתמטית, כי בנושאים הראשונים באמת רואים כזה יותר חזרתיות כאילו מבחינת התוכן, אבל נכון. ככל שהולכים ועולים ברמה ומתקדמים בנושאים, אז חוזרים גם נושאים קודמים, ואז זה די עונה על מה שאמרת מקודם, זה באמת כזה כמו מין בניין כזה שאני כל כן, פעם... דבר שנבנה על דבר לגמרי. נכון, אז יכול נכון, להיות שיש אה, לנו איזשהו אני פתרון. ראיתי אתמול את נושא אחד, נכון, ראיתי אתמול את נושא אחד, ובאמת זה עלה סביב נושא אחד, ואנחנו כולנו יודעים שנושא אחד במתמטיקה הוא לא הדגמה טובה למה שקורה גם בהמשך. כן, אני מעלה את זה פה כי זה נושא שעלה וגם עלה בתודעה שלי, גם בגלל שאני עוברת על כל שאלה ושאלה, אז כאילו אני חווה גם איזה שוב ושוב ושוב ושוב. מה שאתה אומר גדעון זה שלפעמים אתה מרגיש, אני לא ראיתי את זה אתמול, בסדר, אבל כי לא ישבתי אתמול עם ילד אחד לאורך כל המסלול שלו, בסדר? כן, כן, דגמתי כאילו ילדים שונים, אבל אולי אם הייתי יושבת אתמול עם ילד אחד לתוך המסלול שלו, הייתי מזהה למשל שחסר עוד קצת בסיס, או עוד קצת כן, כן. דבר. אנחנו צריכים, לכן כתבתי לכם באחד המיילים, שאנחנו צריכים איזשהו, במקום להיצמד לילד, לקבל לוגים, בדיוק. ופשוט לראות איזה מסלולים הילדים עשו. דקלה, אתמול בפגישה, אני פשוט יודע שלא היית, אז אני משלים לך. נכון. במקביל לך בקריית טבעון או בטבעון, היה בנשר נדמה לי, או אני לא זוכר איזה עוד היו, והיה שם כאילו אמירה מאוד, כאילו גם ביקורתית כזאת גם כלפינו. החומר קשה מדי, הילדים לא עומדים בזה,
הכנסתם יותר מדי נושאים בשיעור אחד, איך זה יכול להיות שבשיעור אחד גם לומדים איך קוראים לזווית, וגם מדברים איתם על מה זה זווית חדה ומה זה זווית כהה, הילדים האלה הם יותר מדי קשה, הם התלוננו, הם היו מתוסכלים, הם כאילו הפוך לגמרי ממה שאת הרגע מדברת, כלומר, יש לנו הכל, יש גם כאלה וגם כאלה וגם כאלה וגם כאלה. אני יודעת שזה למשל במדעים, שזה נושא שהם לא למדו קודם בטבעון, זה נאמר, הדברים האלה נאמרו, אבל את זה אני מכירה על מדעים. למה? כי התוכן במדעים, בגלל זה רציתי שגם אפרת תהיה פה, כמה שהוא יפה ומרהיב ומאוד אינטראקטיבי, הוא מאוד קשה לילדים בכיתה ז', יש שם המון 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 מלל, וזה קפיצה לא הגיונית. תחשבו, בין ילד שיושב בכיתה ורק שומע דברים, כמעט לא קורה, הוא כמעט לא קורה בכיתה. אם יש משהו על הלוח לקריאה, המורה מקריאה, הוא כמעט כן. לא סליחה שנייה, קורה. אלעד נכנס פה לדיון, משהו שאני לא מכיר, עופר? דיון פדגוגי. לא? אולי לא ביטלת את הזימון לא, של... הדיון הזה לא קיים כבר הרבה זמן. Mm. היי אלעד, בוקר טוב, זה דיון פדגוגי היום. אלעד? כן, זה דיון פדגוגי עכשיו על נושא 5, שיניתי את נושא השיחה. בסדר. ביי. ביי ביי. האמת שגם הסרתי אותו מהדיון, אבל אני לא גם משנה. משקף דקלה מהצד שלי, הייתי גם בפתיחה אתמול. מה שאני מרגיש, זה יש פה אזור שאת מתארת נורא מדויק, של כמה ילדים וכיתה מסוימת רגילה ללמידה עצמית, מה המשמעות של למידה עצמית, איך למידה עצמית נראית. זה לא תהליך קל, אנחנו עוברים אותו למלא בתי ספר, של איך מחנכים מורה ללמידה, שהוא אני יותר מחולל למידה ופחות המרכז ומעביר את הידע, ובטח תלמידים, מה זה אומר אחריות הלמידה, מה המטרה שלי בלמידה, למה זה רגע, טוב אבל לי. עוד לפני כן מה שרציתי להגיד על מדעים, גדעון, אתה שומע? רק חשוב לי שתשמע, כי זה קשור לדיון שניהלנו קודם. אני פה. אוקיי. פשוט השארת כיסא ריק, אז אני לא ידעתי אם... סליחה. אני אומרת הפוך ממה שאמרתי קודם. בעצם מה שאמרתי קודם זה שיש ילדים שבאמת צריך לתת להם את ההגבהה הזו ולבדוק אותם שם. בחומר במדעים מצאתי שהיו קפיצות מקבילות, שילד צריך לעשות כמה קפיצות מקבילות. אחד זה לקרוא פי הרבה הרבה יותר ממה שהוא רגיל, 2 להבין הכל לבד, 3 נושא חדש לגמרי, 4 כמה נושאים חדשים באותו נושא. אז כאילו 4 קפיצות קוגניטיביות שהוא לא היה רגיל אליהם קודם, וזה באמת מאוד קשה בגיל הזה. כן, כן. בסדר? אתמול כשהם אמרו את זה, הם אמרו את זה על המתמטיקה, אז יכול אבל להיות. זה חוזר למה שעופר אמר. האירוע המרכזי הוא שהילדים לא רגילים ללמוד באופן עצמאי, זה ייקח להם זמן. כלומר, יש פה שינוי. אז אנחנו כמפתחי נכון. תוכן צריכים לחשוב על המדרגיות הזאת בקפיצות הקוגניטיביות, בסדר? בעומס הקוגניטיבי שמועמס על הלומד. כן, זה לא רק. אז כן. במתמטיקה את צודקת, אבל זה לא השאלות רק. יחסית קצרות. השאלות עצמן יחסית קצרות, לפחות בנושא אחד. יש מעט מלל, סרטוט או הדגמה, בסדר? ובעצם רוב העומס הקוגניטיבי זה תלמד לבד, תבין לבד ותלמד לבד, וכאילו תבין לבד. זה העומס כן. הקוגניטיבי בעיקר, בסדר? כן. צריך להבין מונחים חדשים שהמורה לא סיפרה עליהם 7 פעמים בכיתה. אוקיי, אבל במדעים למשל החומר מחייב אותך להמון המון המון מאמץ קוגניטיבי לפני שבכלל הבנת את החומר. ועל זה כאילו... השאלה, כי אני מעלה השערה. לנו נורא מעורבב, גם שמענו, הרי יש בתי ספר ששמענו שהיה נהדר, והתלמידים נהנו, וחשבו שזה נהדר, והמורה עפה על זה. יש כמה דגמים, כנראה לא הרבה, אבל יש משהו שעבד עד הסוף, או כמעט עד הסוף, או האדפטציות הן יותר קלות. שעליהם היה אפשר לנתח ולהבין בכל זאת איזה פערים יש, אם היינו רק עושים ניתוח עומק, אם היה נתונים מהמערכות, כמה הם השתמשו, במה, היינו יכולים באמת ללמוד, כי זה כיתה שלמדה. ויש לא מעט כיתות שלא מספיק למדו. ואז שמה לא מספיק למדו כי
הם לא רגילים ללמידה עצמית, כי המורה לא ניהל את הכיתה כמו שצריך, כי יש בעיה בחומר והם כיתה יותר חלשה, שגם ככה לא לומדת, אולי הם גם לא לומדים בכישורים הפרונטליים, ואנחנו מצפים שהם ילמדו עכשיו כאן, אבל גם בפרונטליים בקושי לומדים ולא מבינים כלום, אז המון מלוכלך, כי והקושי המורה הוא לא היה בהשתלמות מסוימת, המורה לא מרגיש בטוח. אבל על זה אני שוב אומרת, על זה לא תהיה לנו שליטה, וככל שיהיו יותר בתי ספר, לא יהיה לנו יותר, תהיה לנו פחות שליטה. אבל יש זה לא מסקנות עניין של שאפשר שליטה, עדיין זה עניין של להסיק. למידה לפתרון. כלומר, אנחנו יכולים להתאים את הפתרונות שלנו בהתאם לקשיים בדיוק, אז שבשטח. אני אומרת, בוא נדמיין שכל הרצף הזה קיים. בסדר? כל הרצף, לא רגע, צריך אני רק לדמיין, אסיים, כל מיכל, הרצף רגע, הוא קיים. חתך אותי רגע באמצע, אני רק עוד סליחה. אסיים. בסוף אנחנו יודעים שמעבר ללמידה עצמית, אנחנו עושים את זה במאות בתי ספר, בלי דיגיטל. למידה עצמית בזה שהמורה בא, מכין אותם לקבוצות, יש להם משימות, שהלמידה היא פחות פסיבית, יותר אקטיבית, רק זה, בלי הדיגיטל, זה מהלך שלפעמים לוקח 3 שנים להעביר בית ספר. נכון. אנחנו עוברים את זה בשטח, עם מלא בתי ספר. המורים לא מורגלים לזה, התלמידים לא, עד שאתה רואה שזה עובד כמו מכונה, כלומר, נכנסים, הילדים הולכים לעבוד, המורה יודע מה תפקידו, זה תהליך ארוך. אנחנו מנסים לפתור את זה, תוך כדי שאנחנו מנסים להטמיע למידה דיגיטלית. כלומר, אם הייתי רוצה לבודד את הלמידה הדיגיטלית, הייתי אומר, רגע, בוא ניקח בתי ספר שיש DNA ללמידה, כי זה חתיכת שינוי, מה שאת מתארת, או שאני אפתור את נושא הלמידה העצמית, ובואו נבין איך לומדים עצמית, ויש תכנים, ואפשר להעביר להם שיטות למידה, ובאמת אזור של בכלל איך אני עושה את השינוי הזה, אם זה כתלמיד, אם זה כמורה, ולהתחיל להשקיע בזה, אבל זה אירוע מורכב, זה לא אירוע צדדי שאפשר על הדרך לתפור בו כמה יחידות לימוד. אבל יותר מבודד לי, זה כבר איפה שזה כן די עובד, בתי ספר שרגילים, ויש כאלה גם ברשימה, שבהם כנראה הבעיה היא לא למידה עצמית, ואם יש התאמות, הם יותר מסקנות על התוכן והלמידה שלו. אני מבין שלא נבודד את זה, אבל צריך להגיד בקול רם, לא נפתור תוך כדי הפיילוט את אבל זה לא המחלות מה של שאמרנו. 80% בתי ספר, שבהם הלמידה העצמית והאחריות על הלמידה היא נורא נמוכה, ואז היכולת להשליך על מה באמת הבעיה בתוכן היא אינטואיטיבית, אבל היא לא מספיק מבוססת, היא נורא... נכון, זה לא מה שאמרנו. בעצם מה שאמרנו זה שלנו בצוות הזה אין שליטה על האירוע שנקרא מה המוכנות של בית הספר ללמידה בהכוונה עצמית ולמידה בהתאמה אישית, בסדר? אנחנו לא נדע, וככל שיתרבו בתי הספר נדע את זה פחות. אנחנו צריכים לקבל איזה שהן החלטות על סמך זה שיש מנעד מאוד גדול של בתי ספר, מה העקרונות, ואנחנו עושים את החשיבה הזאת כל פעם מחדש, בסדר? מה העקרונות שעל בסיסם נכון לפתח תוכן בהינתן היכולות של המערכות כרגע, כמו שגדעון אמר, חשבתי שהבוט יעשה את זה, הוא לא עושה את זה. איך אני עכשיו מלביש על התוכן עוד משהו שגורם לילד להבין בתהלוך עצמו איפה הוא נמצא, מה מצבו. כאילו משהו שהתוכן יכול לתת לי בתור תלמיד, אם הייתי מוכן או לא הייתי מוכן ללמידה עצמית. אני חושב מה שזה... הערך המוסף שאני אני יכול חושש, לתת? דקלה, אני חושש שאת מפילה על התוכן משהו שהוא לא יכול להכיל. אני חושבת שאני לא מפילה. אני חושבת שזה הזדמנות לחשוב על שיפור. ברור. אני לא אומרת כרגע צריך לשנות את מה שאתם עושים, בסדר? זה לא הטענה המרכזית שלי. אנחנו מעלים פה סוגיות שכשאנחנו מפתחים תוכן במסע הבא, בסדר? בנושא הבא וזה, רגע ניקח גם אותם בחשבון, כי ראינו את זה כבר, כי חווינו את זה, כי יש לנו שאלות על זה, בסדר? והמסע הראשוני שאיתו יצאנו לדרך, נגיד שיש פול כזה והמערכת תבחר מתוכו, יכול להיות שלא, יכול להיות שבפול הזה אנחנו צריכים להגדיר, המערכת לא בוחרת, היא נותנת 1, 2, 3, 4, 5, מוודא ששם יש הבנה, ורק אז שולחת בגלל שאנחנו רואים שכרגע המערכת לא יודעת לתת באופן קוהרנטי, מספיק תרגילי ביסוס לתלמיד. אז אני שנייה רוצה, א', רעיונית, אין בעיה. בסדר? אם יגידו לנו איך להגדיר את זה, אנחנו ניתן את חוות דעתנו הפדגוגית לכמה צריך במינימום, אבל זה לא ייתן למערכת אפשרות ללמוד. היא לא תלמד את התלמיד ככה. אם את רוצה שהמערכת תלך ותתפתח ותלמד את התלמיד מנושא 1, 2, 3, 4, 5 מעגל, 1, 2, 3, אז אנחנו למעשה מורידים לה את הרגליים.
לא, אבל אז אם אני אומרת לו, תן לו את 1, 2, 3, 4, 5 כדיפולט, בסדר? ואז אם הוא עושה גם את 6 כמו שצריך, כאילו, אם הוא עושה את 5, בסדר? לא, בוא אני נראה. לא מדבר אני מדבר על נושא 5, פרק 5. אה, המערכת אמורה ללמוד אותי מנושא 1 לנושא 2 לנושא 3, וכך היא אמורה, כלומר, מה שיש לסמארט אדי, אני לא בטוח שזו תקלה. יכול להיות שזה פשוט המערכת אומרת, אני לא יודעת עליו כלום, בוא נלמד אותו. אז אנחנו יכולים לתת כל מיני פיגומים למערכת, אבל עצם העובדה שאנחנו מחליפים אותה, זה לא מאפשר לה זמן להשתפר, אבל וכרגע לא, המערכת היא כמו סוס עם רתיעה בצדדים, והיא רצה קדימה. אז אני חושב שאולי כדי שהמערכות באמת ייתנו מה שצריך, אפשר בשורט רן לתת את מה שצריך כדי שהתלמידים ירגישו יותר נינוחים ומוכנים ללמידה. אבל בלונג רן, תחשבי על זה שתלמיד נכנס והוא אני מנהל מסכימה, אינטראקציה מאוד רחבה עם אני המערכת מסכימה, הזאת. אני רק היא לא אמורה להיות בטוחה. חברה שלי. כרגע היא ממש מעצבנת, היא פשוט אומרת לי בוא קח את זה, בוא קח את זה, בוא קח את זה, בוא קח את זה, בוא קח את זה. היא לא אומרת לי, או לא עוצרת, תגיד לי, נו, איך, מה הדיבור, איך היה לך? אבל בוא אני קח כמה אומרת, דקות הפסקה. שווה שנסתכל בעוד שני נושאים למשל, שווה שנשאל מה המערכת יודעת על כל תלמיד, נכון? בסדר? כאילו, ומה חווה כל תלמיד? לאן הוא הלך? מה היה הלוג של הפעילות וגם שלו? אני חייבת להגיד לך שכשילד לא מוכן לעבודה עצמית, המערכת מקבלת עליו, זה כמו שני הבנים שלי ואני עובדים עם אותו צ'אט GPT, אוקיי? מה צ'אט GPT יודע עלינו? משהו מאוד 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 מבולבל, נכון? ההוא שואל על כדורגל, אני שואלת על למידה נכון, והתאמה אישית, כאילו, מה היא יודעת? אז בשלב הראשון, המערכת לא מקבלת עליי שום מושג נכון, קוהרנטי, בסדר? כי דילגתי, כי נעזרתי בחברים, כי לא הבנתי, כי המורה עזרה לי, נכון, כאילו משהו מאוד מאוד לא סדור בשלב הראשון. אז דווקא נושא נכון. ראשון צריך להיות הרבה יותר בעיניי כאילו מובנה. כן, נושא אחלה. הראשון צריך להיות יותר אחוז במשהו, כדי שהמערכת תדע להגיד כן, משהו על כן. אז אני יכול להציע הצעה רגע, גם כדי שנדע להיערך קדימה. בואו, כמו שגדעון אמר, בואו נראה לוגים, בואו נבין רגע איך הדבר הזה מתפתח, אבל אנחנו מאוד מאוד נשמח, וזה משהו שלא קיבלנו בסקירה הראשונה של המערכות, להבין שנייה מה הלוגיקה שלהם ומה ה-workflow שלהם כדי להכיר את התלמיד יותר טוב. אני חושב שברגע שנדע אם בכלל, שוב, יש פה 4 חברות, 4 החברות האלה מלאות באנשים פדגוגיים. כלומר, מישהו בנה את המערכות האלה על בסיס משהו. ויכול להיות שהם עשו עבודה טובה. ויכול להיות שהם עשו הרציונל הפדגוגי טוב והביצוע פחות טוב, או שהרציונל הפדגוגי טוב והביצוע טוב והמערכת פשוט לומדת. כרגע אני מרגיש שאני בחוסר ידיעה, ועכשיו אנחנו עושים איזושהי התוויה פדגוגית, ויכול להיות שהיא כבר קיימת. ויכול להיות שמישהו עושה את זה טוב. ויכול להיות שהקוד כתוב טוב ואפשר להשליך אותו גם למערכות אחרות. וכמו שליאת אמרה, יכול להיות שחלק מהמערכות לא יהיו פה שנה הבאה בכלל. כלומר, רגע לנסות להבין מה תראו, קורה בכלל בשטח. אתמול דיברנו על העניין הזה של לוג, הבנו מאלעד שהוא יוכל לעשות את זה כנראה רק בפרקים הבאים, ולהתחיל להביא לנו את המידע, אז אנחנו עדיין קצת בערפל פה. אבל דקלה אחלה, כלומר, אפשר להחליט שנושא ראשון מסוגו יהיה קצת יותר דליל, קצת יותר מאוברר, אני מפחד שנאבד ילדים אחרים בגלל זה, זה החשש שלי. אז אבל בגלל זה הוא צריך להיות חכם מספיק, בגלל זה אני אומרת כאילו, גדעון תחשוב, נגיד, סתם בוא ניקח מקרה תיאורטי, בסדר? 1, 2, 3, 1 עד 5 שאלות חובה, בסדר? אחר כך אתה נותן עוד משימה אחת שהיא עלייה מאוד גבוהה ברמה, בסדר? כאילו אתה זורק גבוה, ואז יש כאלה שלא עושים, יש כאלה שכן עושים, אלה שכן עושים אני מבין שיש פה עם מי לעבוד, אני לוקח אותו למסלול קצת יותר מתקדם, אלה שלא הצליחו בגלל שזאת שאלה קשה, בסדר? ועדיף שהיא תהיה שאלה עם כמה סעיפים, כדי כאילו להבין שהם לא מנחשים את התשובה הנכונה מיד, אז אותם אני מחזיר רגע לשלבי הבסיס אולי טיפה כן, יותר. אבל זה בגדול המצב היום בקנווה. הם מתחילים עם סדרת שאלות, ומשם יש סדרת שאלות ברמה גבוהה יותר, ויש סדרת שאלות ברמה נמוכה יותר. אני לא זאת, ראיתי, אז אני שוב אומרת, גם אני לא ראיתי, אתמול אבל זה, עלייה בדרגה, ראיתי כאילו ילד אז שמקבל הסוגיה, המון שעות מאותה רמה. כל פעם שעולה סוגיה, חייבים קודם כל לסווג אותה. זה תוכן, זה פלטפורמה, או זה הטמעה.
אחרת זה דיון ריק שרק יבלבל אותנו ויגרום לנו לנזק. נכון, כי, נכון, אז כי, כתבתי כי, כי, לעצמי, כי כתבתי לעצמי, התוכן הוכן באופן שמאפשר בדיוק את מה שאמרת. יש לי מאגר שאלות ראשוני, מה שנקרא סטנדרט, יש מאגר שאלות מה שנקרא בייסיק, ויש מאגר שאלות מה שנקרא אדוונסט. וזה בדיוק אמור לאפשר את התנועה בין להתחיל באופן מיינסטרימי, ואו לעלות או לרדת אחרי מספר התנסויות. ככה בנינו את זה. אני לא רואה את זה בינתיים בבתי הספר. גם אני לא, גם אני לא. אז קודם כל בואי נסווג. דבר ראשון, נשים תגית. זה תגית פלטפורמה. בואי נבין רגע. לא ממקום מאשים וביקורתי, כולנו פה בהתנסות. לא, בסדר, אני רק, דיברנו על זה נמרוד, שאני הייתי רוצה, סליחה, גדעון, דיברנו על זה, שאני רוצה להסתכל, כאילו לצלול איתכם רגע לעומק, אפילו בנושא אחד, איך בניתם את התיהלוך, בסדר? איך נראה התיהלוך הזה? כי אני לא הצלחתי מתוך הקנבה להבין את זה. זה לא משהו, אוקיי. זה לא משהו שהיה לי ברור איך הוא נבנה, ובגלל זה אנחנו מדברים על זה עכשיו, כי כן, לא מעולה. היה ברור איך זה נבנה. וכמה גבוה אתה באמת לוקח ילד, כאילו אני רוצה לראות שתי דוגמאות של דוגמת הבסיס, ואוקיי, הוא ענה על 5 שאלות נכון, כמה גבוה מקפיצים אותו? האם לא כזה גבוה, גבוה, בואו נראה את זה. כן? האם קחי בחשבון גבוה, שהנושא הזה הוא לא כזה גבוה. בואו רק נשים את זה... בסדר, אבל רגע, אבל זה אבל גבוה אפשר הזדמנות. בהרבה צורות, בסדר? גבוה אפשר להקפיץ אותו למקום יותר גבוה בחומר, ויש אפשרות להקפיץ אותו על אותו חומר למקום יותר גבוה בחשיבה. בואו רגע נרים את הכפפה של דקלה, זו הזדמנות רגע בואו נפתח רגע את 5, את הקנבה, יש לנו רגע אין נמרוד לי אפשרות קנבה רגע טיפה? ל5, אין לי עוד קנבה ל4. עוד אין קנבה ל5, אוקיי. שווה כי זה לעשות, בדיוק, נכון, שווה לעשות ממש פגישת עומק על הדבר הזה. נמרוד, אם תוכל להכין, לא יודעת, להראות בכמה צמתים דוגמה לשאלה שהיא בצומת ודוגמה לשתי התפצלויות כאלה, מבחינת רמה של שאלה, כדי שאני אוכל להבין, כי באמת אני אומרת מתוך הקנבה, היה מאוד קשה להבין את זה. אוקיי, א' אני יכול להסביר את התהליך בקנבה, כן? זה אני מודע לפיצולים שם, שזה נורא כיפי לראות את זה, או שלא. זה לא כל כך כיפי, כי זה לא כל לא, כזה אני מובן, זה לא כזה ברור. לא, אז אני אראה לך איך לקרוא כי את אם זה. אתה מפצל ואז אתה אומר שיבחר שאלות מהפול הזה, ושאלה אחת נראית לי יחסית באותה רמה, שאלה אחת נראית לי פתאום ברמה הרבה יותר גבוהה, אז אני רוצה להבין, כאילו... בעיקרון זה משהו אז ש... א' אפשר גם לאתגר את הרמות של השאלות, זה גם בסדר. כלומר, זה לא, לא... בסדר, זה עניין אחר. מתי אנחנו יכולים להרים את הקנבה של 5 נמרוד? כי הייתי עושה פגישה על זה רגע, פשוט נכון, מסתכל על המסע של נכון, הקנבה במקום ללכת של לאחור, 5, ללכת קדימה. ומדייק אותו, כאילו... כי זה גם הזדמנות בעיניי לדבר על מה שהעליתי קודם, מה הסטנדרט, כמה שאלות אנחנו רוצים שהוא יפתור, נכון. מה יחשב, כאילו... אז בואו נרים את הקנבה על 5 רגע כהצעה, והפגישה הבאה, נצלול לזה. זה מאוד רלוונטי, דקלה, זה כאילו נושא שאנחנו מדברים עליו כמעט, ועם ידיעת דעתי יעלה יותר בפגישות הבאות, שאנחנו מנסים בעצמנו להדק, שזה התקציב. כאילו בסוף כן. שאלה של כמה שאלות עושים, כמה תוכן מייצרים, כמה ומאוד תמיכה יכול נותנים להיות, בתהליך. ומאוד יכול להיות. אנחנו משקיעים המון כרגע פר שעת נכון. לימוד, וכשתראו את זה במכפלות תגידו, אין סיכוי. כי לא, אבל מגיעים מאוד לדוגמה יכול 15 להיות. מיליון שקל במתמטיקה, הם לא 20, וזה עוד לפני שאני אפילו צנוע אומר, וכאילו אי אפשר לעשות הכל, אז רגע מה עושים? זה כאילו, גם זה יהפוך להיות חלק מהשיח. אז מאוד נכון. יכול לא להיות הכנסנו לתמונה. שבשלב הזה יכול להיות הרבה פחות תוכן, אבל שהוא יהיה הרבה יותר חכם. זה יותר מוק, זה פחות מערכת שמשחקת עם תוצרים, זה יותר מוק שרגע אפשר לאפיין את מסלול הלמידה עם התפצלויות קטנות. יכול להיות שזה הכיוון, אבל זה דיון עקרוני שצריך לעשות גם זה לא עם התפצלויות קטנות, זה עם כאילו עם אדפטציות ליכולות, לביצועים. בדיוק, עם מסלולים עוקפים, אתה מבין? כן. כאילו, כן. יש לזה... אבל זה קיים גם במוקים, אני יכול להגיד לך, זה לא צריך מערכת AI בשביל זה, כלומר, גם במערכות מוק פשוטות, יש יכולת לתגבר ילד שרוצה עוד טיפה עזרה, עם עוד 5 שאלות, עם עוד 7 שאלות. הרעיון היה כאן לייצר הרבה תוכן שהמערכות יודעות לעשות אדפטציה פר תלמיד. אנחנו קצת מתרחקים ממנו, יכול להיות שיש היגיון להתרחק ממנו. אני לא יודע, גם מה שדקלה מתארת עכשיו, גם מה שדקלה אמרה עכשיו נשמע לי כמו הרבה שאלות, זה לא נראה לי פחות שאלות, דקלה. זה אותה סיטואציה. זה נשמע כאילו בסוף ברגע צריך שאתה כן עושה לעשות לא התפצלות מעט. חכמה, ברגע שאתה עושה התפצלות חכמה,
אתה לא צריך הרבה מאוד שעכשיו שייתן לי מאגר, כאילו להכין לי מאגר של שאלות מסוג מסוים שהמערכת תבחר מתוכם. כלומר, זה בסדר שכל הילדים שפתרו נכון את 1 עד 5 יעלו לשאלה ברמה הרבה יותר גבוהה, והיא תהיה אותה שאלה. זה לא כן, טוב שיש שם עוד פול של, כאילו, אתה מבין? זאת אומרת, אני מבין לגמרי, אבל הרי הסיבה שאת עושה את זה, זה בגלל שיש ילדים שכן צריכים לפתור הרבה שאלות. אין עזבי בעיה, רגע את אז המתקדמים. המסלול הזה כן ממשיך. אבל בסדר, לא הרבנו בשאלות למתקדמים. כלומר, הכמות נובעת בסוף מזה שילדים שונים עם פערים שונים וצרכים שונים, ואת צריכה לתת מענה לכל אחד. יהיה קשה לי שם, לחמוק פה ממאגר גדול, אני חושב. נכון, אבל אני אומרת, המאגר הגדול באמת ייווצר כשיהיה לך את כל התוכן הלימודי מא' עד נגיד ט', בסדר? מהמם. ואז באמת המערכת, הלוואי, כן, תהיה תוכל ברמה לשלוח אותו, כזאת, לגמרי, שהיא תוכל לשלוח אותו לתוכן בכלל לגמרי. מקדים. יכול נכון, להיות שעל בסיס אותו תוכן, לא חייבים את כל השפע הזה, שזה מקסים ומעולה ויפהפה, אבל מאוד יכול להיות שברמת התקציב, כאילו בהגבלת התקציב יכול הזה, להיות. זה בהינתן זה שהמערכות לא יודעות לעבוד עם כל כך הרבה תוכן בשלב הזה, ולא יודעות לבחור נכון, יכול להיות שדווקא אנחנו כפדגוגים צריכים להגדיר מספר מסלולי, כאילו מספר מסלולים, ושכל מי שעושה כך וכך מקבל כך וכך, וכל מי שעושה כך וכך מקבל כך וכך, ובעצם התלמידים בשלב הזה מפוצלים על בסיס, כאילו זה קצת כמו הקבצות בשלב הזה, בסדר? מי שיכול וזה, כן, אבל זה לא הקבצה מוחלטת, כי בכל צומת יש החלטה מחדש לאן הוא הולך. כן, כן. אבל בכל צומת הוא יכול לבחור מבין 3 מסלולים, בסדר? או לא אין לא ספור. בטוח ששלושה מסלולים זה הסללה הנכונה, אבל בסוף, בגדול, זה מה שקורה עכשיו. דקלה, רק צריך, כן, ההגדרה היא כמה שאלות הן השאלה, מתי אני מוכן כדי לעבור לשלב הבא. בסדר, אבל אם זו שם החלטה שהיא החלטה, אתה לא צריך 10 שאלות. אתה יכול לכל הילדים לבדוק אותם על אותם שאלות. לכל הילדים שהלכו אבל במסלול. אז זה לא אדפטיבי. זה בדיוק מה, זה בדיוק, כלומר, אנחנו שאלנו את זה ממש בהתחלה, והאמירה הייתה, אל תגבילו את המערכת, המערכת תדע לבד לנטר את הילד. אני תוהה אם זה נכון להפריע למערכת, מעבר לזה שאני חושב שהם צריכים לעשות הרבה תרגילים. אבל אם אנחנו עושים את המהלך הזה, ואני חושב שזו בדיקה שצריך לעשות עם ילד, כמה אנחנו מפריעים עכשיו למערכת להתפתח וללמוד את הילד? אני חושב שזה מהלך מסנדל. אני לא בטוחה בכלל, אני לא אין חושבת. בעיה, שווה בדיקה אבל. אה, אני באמת לא חושבת ש... אני באמת מסתכלת על ילדים בכיתה, כאילו, 3, 4, 5 שיכולים יותר, הם פשוט עושים מסלול עוקף של תהליך. כאילו, אתה מבין, הם עוקפים שלב רפטטיבי שילד פחות אני לא מתקדם סותר צריך. אותך, אני רק אומר ששוב אני מחזיר אותנו למערכת שאני לא יודע מה קורה שם ותוך כמה זמן המערכת אמורה ללמוד. יכול להיות שבנושא 3 כבר יהיה לו הרבה יותר נחמד, כי המערכת למדה אותו. אבל שוב, זה חזרה למערכות ולשאול אותם, ועדיין, אני רגע, שואלת אם בנושא 3, אחרי שהמערכת לומדה אותו, עדיין צריך מאגר 10 שאלות הוא לא, באותו זה, כאילו הוא לא, אבל שהמערכת מישהו אחר כן. תבחר, מה שאתה אומר לה, תבחרי איזה את רוצה לתת, הם כולם באותה רמה, תבחרי איזה את רוצה לתת לתלמיד. זה נראה לי בשלב הזה, כשיש את לא, המגבלה זה עופר שם פה. תבחרי, למה תבחרי? כי יכול להיות שיש ילדים שצריכים לעשות את כל ה10 שאלות האלה. רוב הילדים יעשו 5, אבל יש ילדים שצריכים לעשות 10 כי הם עוד לא מדויקים ונופלים פה ושם, וצריך לתרגל אותם יותר. לכן יש 10. עבור הילדים שצריכים לעשות 10, רוב הילדים לא עושים 10, רוב הילדים עושים 5. אבל ילדים שצריכים לעשות יותר מ5, אנחנו רוצים לאפשר להם לעשות יותר מ5, הם ילדים שצריכים את החיזוק ואת השפשוף ואת הריבוי תרגולים. בגלל זה יש הרבה תרגילים. אז אני אומרת, המסלול של הילדים שצריכים את הריבוי תרגילים, הוא המסלול הישר. בסדר? הוא המסלול אני לא הישר. יודע. אני שואלת כמה תרגילים צריך על מסלולי המעקף. שם אני שואלת את השאלה, גדעון. בסדר? כן, אז ברור, ה- אני ה- מבין.
המסלול הישר צריך שיהיה בו את הכמות, את המסה הקריטית שאנחנו מגדירים כן, שצריך בשביל לעבור זה. נכון. ואז יש לך מסלולי מעקף, או לאלה העוד יותר מתקשים, שאולי צריך לתת להם את זה בכלל, או פרטני עם המורה, או בהסתכלות אחרת לגמרי, בסדר? כאילו על זה עוד לא, אולי עוד אני לא מסכים, במדעים דרך אגב זה יותר מהודק קצת, הפרעתי שזה נוסחה כזאת שיצאה ונייצר אותה גם פה ולדעתי נגיע לאיזה עמק שווה וזה יכול להיות יותר מדויק עבורנו. אני מה ששמעתי במוזיקה, אז הקושי העיקרי, כלומר יכול להיות שתרגילים אפשר לדייק בכל מיני היבטים, אבל היה מעבר, אזור ההקנייה היה קושי, והמעבר מהקנייה לתרגול. זה היה אזורים שגם אצל מי שעבד טוב לא עלה, איזה שתי כיתות, שלוש כיתות שלמדו ופשוט אמרו נהדר. אז כלומר, כשיש מודל שזה גם עובד בו, תלמידים יותר חזקים, יותר יודעים ללמוד עצמאית, כלומר, יש כנראה משהו בתלמיד יכול לעבוד גם ככה, אבל אצל מי שזה לא עבד או הקנייה, המסרים היו חריפים מדי. כלומר, היה קשה לקחת מהם משהו לאיך אני משפר את הלמידה, כי הם לא היו הסרטון, אוקיי, בסגנון שלי, היה כמה הערות שקשורות לסגנון שלי, שאני לא בטוח שאני לוקח אותו as is. הרוב היה, אנחנו רוצים שהמורה תלמד אותנו, אני לא יכול ללמוד ככה, כלומר, הערות יותר מדי חותכות, של חוסר מסוגלות ברמת אני בכלל לא מנסה להבין. אני מתקשה בכלל להתמודד עם צורת הלמידה, שאני אפילו לא מנסה להבין, אני נשאר עם חוסר מסוגלות. נכון. ופה אני לא בטוח שתוכן יצליח לפתור את הסוגיה, זה המון חינוך ללמידה עצמית. אבל ואז צריך למשל, לבודד איפה באמת בעיית ההקניה, מה בהקניה צריך לתת יותר, האם השיחות האלה של לומדה, טקסטואלי, גם וגם, תרגול מודרך, האם זה יעשה את ההבדל, או הילד עדיין ירגיש חוסר מסוגלות כי הוא יושב מול מחשב, מנסים ללמד אותו משהו, וככה הוא לא רוצה ללמוד, ככה מקסימום הוא רוצה לתקתק זה לא עניין שהוא לא רוצה ללמוד. סרטונים. שוב אומרת, למשל, משוב שהוא, או רמז נגיד, רמז שהוא סרטון קצר, ולא טקסטואלי. אבל גם את זה שלא מדלגים, הביא- כי אנחנו שומעים, הם אומרים, אנחנו לא רואים סרטונים, הם מדלגים על סרטונים, לא, הם זה לא לא רואים. נכון. זה לא נכון. זה אם המסר שאנחנו שומעים המסר, זה נכון, אבל זה בגלל שהסרטון עכשיו הוא 3 דקות שמישהו מסביר לי משהו. בסדר? או אמילי, סרטון אמילי כזה, בסדר? שאני לא מבין איך הוא קשור אליי אולי בשלב הזה. אבל אני אומרת, אם רמז מגיע כקריינות או כסרטון, אתם זוכרים שדיברנו על טה, 10 כן. שניות. אז דקלה, אז למה יש בוט? נכון, גדעון, אני לא יכולה לענות לך על השאלות האלה, אתה מבין שזה כן. כאילו משהו שאני לא יכולה לענות עליו. אז דקלה, אבל אני גם חושב שהדיון גם הפדגוגי הבוט הזה, בשלב הזה הוא טקסטואלי. גם הבוט, לא, לא, לא נכון. במטח הוא לא טקסטואלי, הוא לא, מדבר. בסדר, הוא מדבר, אבל אני שוב אומרת, הוא לא ויזואלי. הוא לא, עכשיו אני מראה לך איך, כאילו אני כן, נותן לך רמז כמו שמורה נותנת לך רמז. כן, אני תראה, מסכים תראה, שיש בסוף, מה, פשוט הקושי שלנו לבודד. אני מסכים שיש מה בדיוק. לעשות בהנגשת התוכן בעוד שלב, והנושא של עלות תועלת יעלה ברור. כשנבין את המספרים. כדוגמה, ייצר סרטון מונחה לתרגילים, מן הסתם זה עוד יחידות סרטונים, וזה הרבה ככל שאתה עושה יותר תרגילים, אבל אפשר על כל משוב להראות פרקטית איך זה נראה, ושמישהו יפתור לך את זה. אבל אפילו לדייק איפה הבעיה. היא כאילו איפה מרגיש סרטון, שכמו, ואיפה אנחנו מנחשים, סרטון. אנחנו מוצאים המון כסף ואנרגיה. באזורים שאנחנו לא קודם יודעים כל, מה ייתן הכי הרבה ערך. אנחנו מנסים משהו חדש, עופר, אנחנו בתוך אחלה, תהליך ניסיוני. אחלה. וזה מאוד יפה שאנחנו מנסים, אומרים רגע, פה לגמרי. נתנו באיזה קיר, נלך קצת בכיוון הזה, נפחית כן, מאמץ, נפחית מאמץ מעוד ועוד ועוד משימות, נתמקד בלדייק את המשימות, זה בסדר גמור, בסדר ואנחנו גמור. בתוך האירוע הזה. ואני חושבת שבאמת כשאנחנו שואלים על סרטונים, שזה המון כסף להפיק, אנחנו צריכים לדעת מה הערך הבאמת אמיתי שלהם, ואם נילי אומרת שבסוף הסרטון שווה שתהיה שאלה, שאם לא ראיתי את הסרטון היא תחזיר אותי לסרטון כי הוא חשוב, כי הוא משמעותי, כן, או שכשאני טועה או כשאני רוצה רמז בשאלה, אז יופיע המורה החמוד הזה שיש לכם, והוא יסביר 10 שניות, הוא יזכיר לי משהו מתוך הסרטון, וזה יהיה משהו יותר משמעותי בשבילי להבנה. יכול להיות ששם שווה לשים את המאמץ. כן, בסדר גמור. כל מה שאת אומרת זה נכון, ואנחנו נכניס את זה ונדייק את זה בתהליך 5, זה לא סותר את זה
שהאמירה של עופר, אני לא יכולה לענות על המערכות, אותי נורא, כאילו, את צודקת מצידך, כי את בתחום הפדגוגי, אבל אני מנסה להבין עדיין איך אנחנו מתחברים אני מסכימה עם פדגוגיה זה וטכנולוגיה ביחד. אני מסכימה עם זה ב1,000,000%. הפיילוט עבד בהפרד ומשול כזה, בסדר? כזה, במין אירוע כזה. לא בטוח שזאת הייתה הגישה הנכונה, אבל עם זה הלך הפיילוט. מאוחר מדי כדי עכשיו, לחבר? לא מאוחר, אף פעם לא מאוחר לחבר. שוב, אנחנו בתוך תהליך ניסיוני, כולנו לוקחים את זה למקום הזה, בסדר? אז אני אומרת, עכשיו בשלב הזה, כשאנחנו יודעים להגיד על איזה בעיות נולדו מתוך זה שהמערכת לא הייתה מספיק בשלה, ואיזה בעיות נולדו מתוך זה שהתוכן לא היה מספיק בשל, אז אפשר רגע להתחיל לעבוד, כל אחד בתחום שלו. אחלה. אני רגע מסתכל על השעה. כן. מתי אנחנו יכולים להכין את הקנווה של 5 נמרוד? הרי אנחנו צריכים להתקדם. זה יכול מה זה? אנחנו ממילא צריכים אותו הרי, כי אין לנו הרבה זמן להרים את פרק 5, אז לא ברמת היחידות, אני יכול לעשות תרשים סכמטי שפשוט אומר תרגול מסוג כזה, וזה לא יותר מדי מאמץ, אני יכול לשבת את זה ברביעי. אוקיי. אז יכול להיות שצריך להגן פגישה בחמישי, בוא נעשה את ורגע זה. לעבוד על זה. דקלה, שלחי לי זמינויות בחמישי. כן, אני רוצה רגע רק להזכיר דברים שדיברנו עליהם בשבוע שעבר ולראות שאתם על זה. אחד זה הנושא שתשובה חלקית היא נכונה וצריך לקבל על זה משוב מסוג אחר. למה? זה מה שהחלטנו? המשוב. זה המשוב אוקיי. עצמו. המשוב עצמו צריך... כן, עוד פעם, זה יהיה משוב גנרי, שיציין שיכול להיות שחלק מהתשובות היו נכונות. ואין אפשרות לסמן מה נכון ומה לא נכון? אנחנו מסמנים מה נכון ומה לא נכון. לא, רק בסוף. כן, אחרי שהוא ענה. אבל אחרי שהוא ענה הוא רואה. פעם ראשונה, כשהוא חלק צודק, חלק טועה, לא מסומן לו מה כן נכון ומה לא נכון. כדי לתת לו עוד הזדמנות, לא? כדי לתת לו עוד הזדמנות, ואז הוא בעצם מקבל טעית, אז הוא חושב שהכל זה טעות. לא, לכן אני אומר, הודעה קבועה גנרית, יכול להיות שחלק ממה שענית נכון וחלק לא. תסתכל עוד פעם כדי לתת תשובה מושלמת. אני לא בטוח שכדאי על הפעם הראשונה כבר להגיד לו במה הוא צדק ובמה הוא טעה, כי אז הוא לא באמת מתמודד מספיק לקראת הפעם השנייה. ואין אפשרות להגיד לו במה הוא צדק, רק במה הוא צדק. אני חושב שזה קיים. זה לא קיים. לא, בניסיון הראשון ברור שלא, כי אתה עוד לא עונה לו. אתה הרי לא נותן לו משוב בפעם הראשונה. אז בעצם מה שאתה אומר זה שלא יהיה... כי בעיניי זה לא נורא להתמודד עם שאלה שעד שלא ענית פרפקט זה לא בסדר. לא, בסדר, אבל שלא יהיה כתוב לו טעית, כי אז זה לא מדויק. לכן אני אומר כהודעה גנרית, טעית, כלומר ייתכן וצדקת בחלק מהתשובות, אבל התשובה לא מושלמת, פשוט הודעה קבועה כזאת. אוקיי, אבל התשובה שלך לא כוללת את כל התשובות הנכונות. בדיוק. אוקיי, בסדר. אז זה נמרוד, אפשר קדימה לתקן באופן גורף במשובים. הנושא הזה של... אני צריך רגע לבדוק את הנושא הזה עם מאור, לראות איך אנחנו עושים את זה, זה לא קשור אלייך דקלה, סתם כאילו נקודה למחשבה שמהדהד פה שנייה, עופר וגדעון, כי המשוב, זה משוב גנרי של הטעות הראשונה, זה אומר שאנחנו צריכים לשנות עבור סוג השאלה הזאת את המשוב הגנרי, אז אני שם את זה רגע כנקודה לבדיקה. כל שאלה שיש בה יותר מתשובה אחת נכונה. בסדר? סימניות שהילד שומר לעצמו, כאילו פול של תרגילים שהוא רוצה לשמור, ואיזשהו סיכום של החומר, דיברנו על זה בשבוע שעבר. טוב, סימניות זה פרופר פלטפורמה, אנחנו לא, אין סימניות, זה רק לבדוק בפלטפורמות, אני מניח שהם לא יעשו במיידי. וכן, מפרק 5 והלאה, צריך גם להכין לו טיפ על one pager'ים שמסכמים לו את החומר. אנחנו צריכים רגע לראות אם זה משהו שאנחנו יכולים להספיק לפרק 5. טוב, תנו לנו לבדוק את זה. בסדר, אז אני מזכירה שדיברנו על זה. גם הנושא של להראות לו מה המטרה על הנורא חזק, כלומר, שנשקף להם בצורה ברורה איך נראה תהליך הלמידה שלך. כן, אז זה הטקסטים המתווכים. כן, אז טקסטים מתווכים זה גם משהו שצריך להשתדל להכניס ל5. משהו שהוא מבין, מה מסע הלמידה שלו, לאן הוא הולך, מי יסיים מהר. מה עומד לקרות פה, כן. אם תענה אחרי ההפניה 5 שאלות נכונות, אתה כבר תגיע למשימת סיכום ותסתיים. אם תטעה, יהיה לך עוד 5. אם תטעה באחת מה5, יהיה לך עוד 5,
מקסימום יהיה לך 15. כאילו שיח כזה שנותן להם את המוטיבציה להקשיב, ללמוד, כן, כן, ולהצליח כן, מהר. דיברנו על זה, זה מאוד מאוד חשוב. נכון. שאלנו שאלה מתי נכון להכניס שאלות פתורות. האירוע הזה של עכשיו מישהו פותר לי רגע תרגיל, מתי נכון כן, להכניס אז את זה? זה כבר ב4, לדעתי קבוע, יש תרגול מודרך לפני יציאה לתרגול, נכון נמרוד? אז, נכון. אבל יכול להיות שכאילו צריך לבחון את זה בבתי הספר ולראות באמת האם זה המיקום הנכון, או שאולי זה צריך לבוא בדרך איפשהו, או כאילו שאלות פתורות, זה כמו שמורה עוצרת רגע את הזה, מסבירה, פותרת שאלה, ואז ממשיכה תרגול. אז צריך לראות מתי, כאילו מבחינה לא, פדגוגית, אז אוקיי, מתי זה נכון. אז יש פה שני או מצבים. שהילד יש יכול פה, לבחור בזה, להגיד אני רוצה כן, לראות שאלה פתורה. אז רגע, אז אולי יש פה ואנחנו לא שני, יכולים להגיד לבוט. זה שנייה הבוט. זה נמרוד, פלטפורמה, זה כן, פלטפורמה, כן. נכון. אז רגע, יש פה שתי, הייתי נותן לזה כותרות אחרות. יש תרגול מונחה ויש פתרון תרגיל. בדיוק. אני חושב שתרגול מונחה הוא must, ואנחנו הלאה, חייבים להכניס אותו, והוא תמיד בין ההקניה לבין התרגול, כדי להקל על המעבר, ושלא תרגיש שהשליחו אותך על הבאב הלאה, רגע, יש לי פיגום. ראיתי רגע נכון. איך פותרים תרגיל, זה לא מבהיל, אני מסוגל לפתור תרגיל לבד. 2, זה פתרון תרגיל, שאנחנו נותנים דרך המשוב, ועכשיו השאלה אם אנחנו צריכים גם להכין סרטוני פתרון תרגילים, אז אני לא שיותר חושבת, ידמו. אני אוקיי, חושבת לרמה מסוימת של תרגילים כדאי להכין שאלה אחת פתורה, שאם ילד מזמין לראות שאלה פתורה, הוא מקבל שאלה פתורה לא זאת שעכשיו הוא פותר, בסדר? אלא משהו באותה רמה שהוא מבין איך זה, עכשיו זה לא לכל שלב, בסדר? אבל כן, תהיה אוקיי, את ההזדמנות לזמן, כן, שילד זה לא רע. מזמן כן, שאלה פתורה. לכל רמת אחלה, תרגילים, את יכולה להגדיר לכל רמת תרגילים. כלומר, או נתתי בנק של מקבץ, 10 כן, כל שאלות מקבץ מורכבות, לכל רמה, כן? כן, ל10 שעות מורכבות אני מכין שאלה אחת עם פתרון בית ספר, כדי שאפשר בדיוק. להזניק ולהגיד לתלמיד, רגע, תראה איך פותרים כן. ככה. אז היום יש לנו את זה, אבל זה תלוי בכישלון בשאלה מסוימת. זה תלוי בכישלון כרגע, זה תלוי השאלה, בכישלון באססמנט. הרעיון מאוד נראה לי, אני רק תוהה מבחינת הפלטפורמה, אז איך אני מבקש את זה. אני אשאל בפלטפורמות, בסדר? אני אשאל את כן, אלעד בזה. הדבר הכי הכי חשוב שעולה כרגע מכל הכיוונים, גם מתמטיקה וגם מדעים, זה שכל מונח, כתבתי את זה גם לדעתי ב-Monday, כל מונח שהוא לא היה ידוע לילדים לפני, חייב להיות מוסבר. כאילו, מהמם, לא להניח שיש מורה שיבוא ויסביר מה זה אלפא בטא גמא. אלפא בטא גמא, מעולם תלמידים בכיתה ז' לא ידעו את זה לפני כן. הם לא מבינים מה זה הסימונים האלה, הם לא ראו את האותיות האלה מעולם. אז אוקיי, אז או להסביר את זה, או שיהיה רגע בשאלה הראשונה שהם רואים את זה, איזה בועית, אלה סימונים של זוויות, ככה זה כן. אותיות אז זה צריך קרומיות. להבין מול, זה בעיקר שאלה מול מומחי התוכן, למה היא חשבה, למה היא לא ראתה את זה כאישיות, צריך לבדוק מולה. בגלל שאיריס מוכוונת חטיבה עליונה. חטיבה עליונה משתמשת בזה באופן קבוע. כן, לא, אבל אבל הרי אנחנו לא רק איריס, יש שם עוד מומחיות מעורבות. כן, נתנו את זה, אבל כנראה לא מספיק דגש. זה כלומר, זה משהו כן, שנאמר, אם וזה חלק במדעים, מהתרגיל, פתרון תרגיל. אם סליחה שנייה, אני במדעים וניבי שואלים צריכים משהו ללכת שנייה, לפגישה אחרת, נכון? כן, אני יודעת, אם במדעים שאומרים משהו על CO2 או על דוד חשמלי או על... זה חייב להיות מוסבר. אירוע כזה, אי אפשר להניח שילד מבין מה זה. כן, כמו שכתבתי לך היום במאנדיי, בעיטת קרן, זה לא משהו שכל ילד יודע מה זה. ולכן אם זה יופיע לילד שלא בחר בתחום עניין כדורגל, הוא עלול כאילו לשאול את עצמו מה זה בעיטת קרן. בסדר? זה הופיע במלא מלא מלא צורות. הסיפור הזה של להגדיר דברים, כן, כאילו כן, הערה חשובה. זה לדעתי בסדר? אבל גם משהו שיהיה צריך את המנגנון החכם של הלמידה מהשטח, כי אנחנו מנסים, אני מבין גם מנמרוד, ואני יודע שיש לזה עין, ועדיין יש פספוס שמה אנחנו חושבים שהילדים יודעים למה שקורה בשטח, ואז צריך שהילדים ייתנו את הפידבק לא, גם ונגיד זה לפעמים בעיה, נכון, היה את הסיפור עם המפתח, שאני בעצמי לא הבנתי מה זה המילה הזאת, לא הכרתי את המילה מפתח, וגם קראתי את זה בתור מפתח, לדעתי רוב הילדים קראו מפתח ולא מפתח, נכון, אבל נכון. איריס התעקשה, שזה מונח מאוד מאוד רווח, שמשתמשים בו בכוונה, וזה לא היה נכון, כלומר, אין מה לעשות, לפעמים באמת צריך לטעום ולדעת, נכון. אבל הערה מאוד חשובה,
שצריך ללמוד ממנו. וכרגע הבוט עוד לא עונה על זה מספיק טוב, ולכן כן, אנחנו... זה גם צריך לבדוק, כאילו, זה בדיוק המקרים שבוט נועד, אז גם זה רגע צריך אבל להבין. כרגע הוא לא יודע תמיד לענות על זה, ולכן כן, אנחנו בדברים כאלה צריכים להיות אחלה, מעולה. זהירים, בסדר? יופי. כן. חברים, תודה רבה על הזמן. תודה. תודה, תודה לך. התקדמנו, יופי. ביי ביי. להתראות, ביי ביי ביי. ביי.